מלנכולי על הגג, מלנכולי על הגג, לא שומעים אותך, ארקדי. נאמר כבר הכל, ואין לי מה להוסיף לזה. בסדר, אתה צודק, המצב די מבאס, ועדיין, רוב הישראלים על הגג. רגע, זה לפני קולות הימיים והחיילים. אתה יודע להכיש פה זה. אה, ארקלה, נכון שלא תמיד קל לחיות פה, אבל אנשים רוצים להיות שמחים. בעבודה, בבית, בבנק. או, ידעתי שתכניס את הבנק איפה שם. לא, אני לא אומר בנק, אבל למה לא בעצם? למה שלא תהיה שמח גם בבנק שלך? למה שלא תקבל שירות אנושי, יחס אישי? דוח דוח, אתה יכול להיות שמח אפילו בבנק. במקרה שלך גם פחות עצוב, זה בסדר. במזרחי טפחות מאמינים שמגיע לכם לשמוח גם בבנק שלכם. לא מאמינים שזה אפשרי? חייגו עכשיו כוכבית 8860 ושאלו על חבילת וואו, שמח שעברתי. אתה מרים צד אחד של הפה ואז צד שני וזה נשאר ככה.